ליגה, כמה חיכינו לליגה הזאת. שלום רב, ברוכים הבאים לאצטדיון דוחה בסכנין. אנחנו עם המשחק השישי של מחזור הפתיחה לעונת המשחקים 2025-26. בני סכנין מארחת את בית"ר ירושלים. אצילי, יופי של כדור, וזה מהקו מורחק. אצילי, וואו, אומר אצילי, 1-0 לבית"ר ירושלים. איזה תותח שנוחת לו ברשת מאחורי אבו ניל. מה אמרנו? 5 משחקים, 5 שערים, עם ממוצע, לא ממוצע, עם שער בכל משחק. אז הנה השישי. יונה חיפש את אצילי, לא מצא אותו. גנטוס, איזו טעות של גנטוס, ואיזה מזל גדול לבני סכנין. לפעמים משלמים על טעויות. קלו לא מגיע, יונה כן מגיע, יונה כן בועט, החטיא את המטרה. כדור הרוחב של מתיו לא נוצל, אבל עדיין ההתקפה היא של בני סכנין. ועכשיו הנה השוויון, 1-1 בדוחה. בסיל חורי חוגג, בסיל חורי עושה את זה. עכשיו הקהל גם כולו משתחרר. מי זוכר מחאה? מי זוכר צעדים נגד ההנהלה? כולם זוכרים את הכדור הזה שפרפר לו ברשת. בסיל חורי עושה את זה. כדור הקרן של אצילי החוצה. עושה לו לדחוף אותו בזמן הקפיצה. יש כאן דחיפה. הנה אורל גרינפלד חוזר עם ההחלטה שלו. יש פנדל לבית"ר ירושלים. שרון מימר עוד לפני הצפייה של אורל גרינפלד היה לו מה להגיד, ועכשיו גם כרטיס אדום. רגל שמאל. 2-1 לבית"ר ירושלים. איזו בעיטה של אצילי מדויקת לפינת השער. יונה מוזי טברש, יונה, חוגי, דור חוגי, עדיפה אחת טובה של אבו ניל, וגם במקרה השני הוא במקום. אצילי, עוד מצב ועוד מצב ועוד משקוף ועוד קורה. הנה אחת, הנה השנייה, הנה השלישית. חוגי מחכה לכדור הזה, הכל יכול להיות. זה חוזר לבן שימול, כדור רוחב, אצילי מגיע ומשאיר את הכדור. וואו, יופי של בעיטה של יונה ועדיפה של אבו ניל לקרן. כל השחקנים של בני סכנין בתוך הרחבה, יציאה של סילבה, אבו עף בועט, וכך תם לו סיפור המשחק הזה עם 2-1 לבית"ר ירושלים. ואני אומר סיפור המשחק כי זה סיפור, זה משחק שראו אותו, לא שמעתי משעות הבוקר 5-0, 6-0, 7-0, וזה לא היה קל, ובית"ר ירושלים לא רפתה נחת כל כך לאורך כל המשחק הזה.